במשחק קודם מול חיפה, נקלע די מוקדם לבעיית עבירות, בוא נראה מה יהיה הערב, בינתיים זיו מגיע עד לטבעת, וסיים בלאה קל, יפתח זיו. פרייתר. סר לא טוב, זיו מכניס שם את היד, יוצא למתפרצת. עכשיו ארצי מקבל כדור טוב מתחת לסל, בורח שם לשומר שלו. פרייתר מול פלויד שגדול ממנו וחוסם אותו, איזו חסימה. גיל בני רואה מולו את שולברן, גדול ממנו, סרפיץ אותו יפה, מניח כדור לג'הי ופלויד, איזה מהלך אדיר של גיל בני. הסרור בנוי לתלפיות, חזק מאוד, רואים אותו שם נלחם בצבע, בזמן שיפתח זיו תופר את השלשה הראשונה שלו. תומסון, פרייתר יבוא ממנו, עוד שלוש שניות לזרוק, תומסון יגיע לטבעת, יניח לאפ קליל קליל. תומסון לא מסיים את השלשה, בלקשיר מקרח את הכדור החוזר, מסיים שתי נקודות, סוחט גם את העבירה, וקרי בלקשיר, אנחנו דקה וחצי, פחות מדקה וחצי בתוך הרבע השלישי. אבל בצד השני יש עוד גארד, וגם הוא יודע להגיע לטבעת. סט חלפון, חופשי לגמרי. הוא במשלט על הכדור חוזר. הכנסת יד טובה של זיו. עם החטיפה. טוב יותר. מובילה 6-2. גם את המחצית הראשונה היא פתחה עם ריצת 10-2. עכשיו בלקשיר. בין הר הידיים. יער הידיים שם. צריך לסיים. עוד אסיסט ליפתח זיו. בלקשיר. תומסון. יש גבול לכמות השלשות החופשיות. זיו. בני חופשי לגמרי. איזה כדור של זיו. איזה שלשה של גיל בני. כדרר הרבה מאוד יפתח זיו. עכשיו פלויד מוצא את עצמו חופשי מחצי מרחק. היה קצת מאוסף לזריקה. ועוד הזדמנות לגלבוע גליל לנסות להתקרב קצת. פיגור 13 נקודות. יפתח זיו. יש גבול כמה אפשר לתת לו ושהוא ימשיך להחתיא. פעם זה נכנס. בגלבוע יש עוד הזדמנות. גרשון. נכניס לכדור לפלויד, כדור קצת קשה. 5 שניות לזרוק. גרשון חופשי לגמרי. הפעם הכדור מתגלגל לו פנימה. בני. פלויד. תומסון עכשיו. עוד פעם חופשי. ועוד פעם השלושה נכנסת.